את האמירה שלה בעצם לחמש אצבעות של אחרים שירים אותה, אבל זה היא קובעת. היא תיתן את ההוראה ואז חמש אצבעות ירים אותה באוויר. כל אחד ירים חמש אצבעות וירים אותה. עכשיו אני צריך ככה, אצבע אחת זה יואב, כי אני צריך בטוח שיתפוס אותה. אני אהיה האצבע השנייה. אלון, גם זה בטוח. אלון, אצבע. מאוד בטוח. גיל, אצבע. רבי. אתה בינתיים תסתכל בפעם הבאה. הוא מצלם. סתיו, את רוצה? יש לך תפקיד. והאצבע החמישית. ניר? אוקיי, עכשיו שימו לב מה אנחנו עושים. מה זה, רק דברים? מה? אני רוצה על בטוח, אני רוצה על בטוח, אני אוהב להצליח, אז אני לוקח לעצמי את המארג'ין שלי. ואחר כך אנחנו נבדוק את זה, יכול להיות שאנחנו ניקח אליפות של נשים, ניקח את הנבחרת של נשים, ונראה, אולי נעשה את זה עוד פעם, בסדר? בינתיים אני לא ראיתי גם מתנדבות נשים, אז זה לא שאמרת לי מישהו. לא חשוב, אני נותן אפשרות. אני מצלמת, אני לא יכולה. אני נותן אפשרות, אוקיי? אז שימו לב. באמת, אני מבקש, רק, את זוכרת מה התפקיד שלך? בסטייל שאני... שאני נותן לך סימן. כאשר אני אגיד לך, את תגידי, עכשיו אני עולה לאוויר, עם חמש אצבעות, ואז זה מה שיקרה. כשאת תתני את ההוראה, זה מה שיקרה. אז שימו לב, אני נותן הנחיות לחמשת המתנדבים. אנחנו מתמקדים כרגע בתרגיל חמש אצבעות, לאחר מכן ננסה את שיטת העשר. עכשיו, את, אצבע אחת שלי תהיה פה, אוקיי? את צריכה להתקדם קצת קדימה, עוד קצת. אצבע אחת תהיה פה, אצבע שלך שנייה פה. האצבע צריכה להיות בצורה הזאת, חברים, כולנו, כל המתנדבים, ישר, וכל אחד ישים. האצבע שלך, אתה רואה פה, אתה יודע מה, אתה תהיה פה למעלה. אתה תהיה למעלה, בסדר? ככה, כל כך הרבה בנים נבים בה. עכשיו, שימו לב, האצבע אחת תהיה פה, והאצבע אחת תהיה פה. יש עוד אחד. עוד מעט, עוד מעט. נשארה עוד אצבע. יש למישהו ניחוש איפה תהיה אצבע נוספת? פה. לא, האצבע נוספת, גיל, פה. בסנטר, בבא. מתחת לסנטר, אוקיי. עכשיו שימו לב, כאשר שחר אומרת את המשפט, אנחנו חייבים לעשות בבת אחת ביחד הרמה באוויר, בסדר? לא לחשוש, זה מצליח אם אנחנו עושים את זה בבת אחת. אם לא ילך פעם ראשונה, נעשה פעם אחת. עכשיו שאני עוזר ביחד עם שחר, שאני מוריד את היד, כולנו מרימים. עכשיו תגידי את המשפט בכל רם. אני עולה לאוויר עם חמש אצבעות עכשיו. אני עולה לאוויר עם חמש אצבעות עכשיו. עלה. כל הכבוד שחר, אמרתי שאת קוסמת. עם 10 אצבעות את רשאית. לא, עכשיו אותי. מה לשחר זה לא קונס? אני עולה לאוויר בחמש אצבעות עכשיו. חמישה גברים מרימים אותי. עכשיו זה לא ילך כי... לא, עכשיו זה לא מריכוז. לא יהיה לנו ריכוז. אין לי סנטר. ממבי, אל תמציא. עכשיו אני עולה. לא, עכשיו זה בסוף, עכשיו זה... עכשיו, ואז אנחנו עולים. אנחנו צריכים את העכשיו. אני עולה על אוויר בחמש אצבעות עכשיו. או וואו וואו. גדול. עלי, עלי שלו. אוי, זה יופי. אוקיי, רוצים תרגיל הבא? לא. שאתה רוצה, בוא נראה לי אותם שזה עובד, יאללה. אתה מגיע לך, יאללה. בוא נעשה לי יותר אחד. אבל אתה אומר את המשפט, בלי המשפט זה לא עובד. מה אתה אומר? אתה, מה אתה אומר? עכשיו מורים את עצמי שבע אצבעות עכשיו. שבע, מי נתן לו עכשיו? לא, לא, יותם. אל תשכח, נגיד לנו עכשיו. תן הוראה, עכשיו אתה עולה למעלה. שלוש, ארבע, ו... עכשיו! עכשיו! עכשיו!
אולי אני שואל את זה תקעתי יואנו, אבל איזה רעיון היה לך של החבלים? נדיר לא ידעתי שהם כזה ישרוכו כל כך ארוך אה, מי יוריד את זה? אני לא יודע, אני אצלם אתכם מי תדבר על החוף? אני איך עזור תתרגזו לא צריך ליצור מין, אתה מכיר? לא אולי אם אני אעביר רגע לשם ואז גם תעביר רגע תראה את זה לא אם תהיה תקוע תן לה עד שתראה אולי אז אני גם כשתראה שאני מפתר את זה יהיה קשה לקלוט עכשיו אתה נכנס ולא עכשיו מאיפה אני עובד אתה סתם יישאר מאחורי לא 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 תראה את זה חברי נעדות לו בתוך הזה תביא את הרגע נשתחל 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 נכון נכון לא מאיפה? לא, תחזור, תחזור תנסה עם הרגל השני חוץ מתכוון על העניין שלו לא נכון כמו טנגו, מאוד לא מוטרח אה, תחזור על זה באמת, מה תחזור? זה לא יקרה, לא יחזור עליי כן, בגלל זה משחק מחשבה כזה של לשחרר אולי אני אתראה כזה ככה שניכם תקפצו ותספרו עד שלוש באוויר עשר בחמש אצבעות צריך משהו בלי כוח ואיך זה אני אוריד לכם את שימו לב באיזה מצב אתם נמצאים תראו באיזה אבסורד אתם מאמינים שאתם יכולים לעשות שימו לב, אתם נמצאים כרגע במצב כזה איך שאני לא אעשה איך אני יוצא מדבר כזה? יש היגיון פה? נו, חייב לי עוד דרך, יש, יש, יש קודם כל, תודה על האמון שאתה רוכש לי שאני אתן לך לעזור את הפתרון אולי אם אתה תעבור מאחורי ואז אני אמור מאחורי שלך לא, לא, לא לסתור, ממש כאילו לא כן גם לגב, גם לגב זה לא יפתור מה? מירה, אתה ממש מפלטת כן, כן, זה עובר עכשיו אתה רגע כן, כן, כן רגע עכשיו אתה למעלה, אתה בי למעלה לא, לא עכשיו אתה בי למעלה, לא יצא? לא יצא רגע, לא בואי נעשות פעם אחת הבנתי, מדהימה מה? זה היה בהתחלה טוב פשוט לא, אבל איך הוא התחיל אותנו זה לא עובד עכשיו לא, את סתם תקשרי את עצמך לא, לא, לא רוצים לשען על ההליכון? לא לעזור לכם? צריך להיות איזושהי פרצה תחשבו? כן יופי אבל מה שאתם חושבים בימין תעשו בשמאל תודה רבה מאוד עוזר הם משתדלים לא לעזור אסור להוציא מהיד שלי, נכון? זה כאילו מחובה כן, כאילו מחובר, כאילו זה אני לא יכולה נגיד כאילו רגע, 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 רוצה לחשוב על משהו תגידי, תגידי זה לא כאילו מחובר זה חייב להיות על יד של מישהו שחייב להיות על יד שלי ולא לתת מהיד שלי כאילו אני יכול להעביר את שלי אליה ישר אם אתה הוצאת את זה, זה לא הגיוני לא,
אסור להוציא את זה החוצה, אסור להוציא דבר כזה. לא, אם זה נשאר על יד. כן. יד שלך, זה יד שלך? מה את רוצה לדחי? יש לך פרוטזה ויש לו פרוטזה מחליפים? אין. אין מצב. זה אזיקים, רבותיי, זה אזיקים. את רוצה לראות איך אני פותח את זה, אני מחליף אותו ואני פותח את זה בשתי שניות? חכים שם כאילו נשתף ככה. עוד נהיה עם אגב לזה. תחזרו למצב שהייתם לפני רגע. איך ככה? איך? תכניס כאילו תכשיל את היד. רק את היד. סתיו, לא, אני לא יודע, תנסי לעלות הרגל שלך דרך. אז אני סתם אהיה מסובכת. יפה. תנסה לעבור אתה אולי עם הרגל דרך הזה, אצלה. שלה או שלי? ככה גם? עכשיו תנסו, טוב, תתכופף בו. לעבור? תנסה להרים את הרגל ולראות מה קורה. אפשר להרים אחורה, והאם הצלחתם? לא. אסטרטגית. רגע. אנחנו לא נצא מזה בה. אם תעשו ככה, תמתחו. סתם מתעדק לנו על הידיים. לא, לא משנה להתעדק. אם את עושה נכנסת מפה, אז תמתחי. לא, זה לא... זה עדיין נשאר... דרך שהיא... אני חושב שזה משהו קשור לשנינו לאות שצריכות להיות. ככה? או זה סתם כדי להטות אותנו? תעשי ככה. משהו... שמי שעשה ככה... אה, כן. הנה, אתם עושים ככה, ואז אתם עושים משהו ב... כן. כזה, ומנסים למצוא דרך... ואז אתה נוסף את הסורג. רגע, רגע, יכול... אבל משהו באזור. לא, באמת, אתם אולי יכולים זה, אם אתם עושים ככה, אתם שוברים לולה. מה? ואז אני נכנס. ואז אני אקשר אותו. לא, באמת, תנסו אבל משהו עם כזה דבר. תאמין, יש צבריים. תקרא לדודו, פרייר, תקרא לדודו, פתר לך כבר, גמרנו, מה אתה צריך לצבריים? זה לא יעבוד לכם, זה לא יעבוד לכם. אם את זה אני אענה. זה לא עבוד לך. למה? אם הוא מעביר את זה מאחורי הגב שלי? אה, לא. מה זה עוזר? אתה לא משנה. שלי? לא. תעשו רגע משהו עם הלולה. תעשו שאחד יעשה ככה, צד השני... יפתח. תתרפא את זה, אתה לא צריך להחזיר. הם לא מאבינים, לא? ו... תקדמי את... מה? אם אתה עשי ככה, הלוך ושוט, זה לא יעשה כלום. לא, לא, תזיז אותי. צריך גם לעשות. אם היא תיכנס פנימה זה לא יעזור, היא תחזור לאותו מצב בסוף הסיבוב. נכון, אבל אם שמים את זה ככה... אז סתם יהיה לנו סבתא סורגת. לא, באמת, תנסו אזור סבתא סורגת, משהו עם סבתא סורגת. אתה יודע את זה כן? לא. זה לשבור לולה, צריכה איכשהו לשבור, את עכשיו בעיגול בתוך עיגול. אני יודע. אז את צריכה לצאת מהעיגול בתוך עיגול, איך את עושה את זה? את שוברת את העיגול. ככה אני לא חושב שאת תצליחי, ככה זה נראה לי קשר. זה משהו כזה, משהו כזה, שאתה חוסמים ככה, ואז צריך לראות איך... מושכים בכל הכל! יש תוכנית, אולי גילי! הגיל לא מכיר. אז מה? אני לא להמשיך, אבל... אתה רוצה להמשיך? ביי. מי רוצה להמשיך? אבל יש תוכנית. אנחנו בצד. בסדר, אין בעיה, אני... אני לא רואה. שים את שלך עליי. מה יש?
נכנסים שום יותר לשום דבר מהדוקה. יש לי שיר בשבילכם. אבל הערבית רגע, לא צריך רגליים, לא צריך רגליים, זה בלי הרבה סיכוי. לא, לא, את תכנסי. תחשבי רגע, לא צריך מתוח, מתוח את לא תעבדי. רגיל, אם אני עושה... למטה, כן, אם אני עושה ככה, זה המצב שלך. אני חוששת פתח. ברגע שאני עושה ככה... רגע. לא, לא, לא ככה. אז מה? כאילו, תתכופפי רגע, תתכופפו. ואז כאילו תיכנסו בתוך הטבעת של מישהו בתוך של השני. לא, לא. איך? כן, כנס עוד רגל. עכשיו, לא. זה לא זו. אבל רגע. זה יותר מדי תנועות, זה צריך להיות תנועה ממש קטנה. שאני ככה כבר, זה לא משנה. זה לא משנה. קודם כל. זה מאוד סטרגל. לא משנה. זה היה צריך. אם אני עושה... זה כבר 10 דקות. את יכולה להפסיק. אנחנו לא רק שתדעו את הזו. ככה. ככה. זה הזמן לבדיחות על גיטריסטים. ובכן, שני מוזיקאים ומתורבת מרזים לבוא. אני מצלם, אני מבין לי.